הרבה מחקרים, נחזור למחקרים, בכלל תוהים אם בכלל יש מקום לתמונות בספרי לימוד. עכשיו, ספרי לימוד ביסודי, שאני עבדתי איתם לפחות עד עכשיו, רובם עמוסי תמונות. ואחד הדברים שמצביעים עליהם במחקרים, זה כשיש עומס, או כשהתמונה היא שם רק כדי לקשט, או ליופי, זה בעצם גורם לבעיית קשב וריכוז אצל תלמיד. אני לא מדברת על קשב וריכוז קלאסי, שאנחנו יודעים מאלה שצריכים רטנין. אני מדברת שגם ילדים בלי בעיית קשב וריכוז, גם ילדים שאין להם בעיה מאובחנת, אבל הם מאבדים, הם במקום להקשיב למורה מתעסקים בתמונות, במקום לשאול את השאלות. להגיד, לא תמונות בכלל, אלא מינון ולשם מה התמונות. עכשיו, ניסינו לשמור על קווים מאוד נקיים. זאת אומרת, אין כאן בלה בלה של תמונות, אלא כשיש תמונה, מתייחסים לתמונה בטקסט, כשיש תמונה, יש סיבה לתמונה, ויש גם תמונות, למשל בספר של ג' התמונה הזאת מופיעה, תכף אני אראה לכם באיזה הקשר, שאנחנו עושים שימוש בתמונה בדיוק כמו שעשינו עכשיו. זאת אומרת, זה יופיע בטקסט, השאלות שאני שאלתי אתכם, זה שאלות שגם מופיעות בטקסט. זאת אומרת, תתייחס לתמונה, אם יש עוד תמונה, אנחנו רוצים שנתייחס לתמונה. יש סיבה לתמונה. לפעמים הסיבה זה איזשהו ערעור קוגניטיבי. לפעמים הסיבה זה בדיוק כמו שעשינו עכשיו, להוציא את הילדים קצת למסע חשיבתי. דרך אגב, באמת קוראים למה שעשינו עכשיו מסע חשיבתי, וזה מושג של פרופסור יורון שור, שהוא פיתח בכלל סדרה שלמה על מסע חשיבתי לירח, מסע חשיבתי למאדים. הוא פרופסור מהאוניברסיטה העברית. גם אתם תראו פה, כשיש כאן תמונות, זה לא סתם, יש משימה על התמונה. זה לא סתם בשביל לקשט את העמודים. אנחנו רוצים שהתלמידים יחשבו על מה שהם רואים. לא סתם יסתכלו בתמונה, כי זה יפה, בואו ננתח, בואו נחשוב. מעבר לזה שזה גורם להם להתחיל לחשוב, יש כאן חשיפה של ידע קודם, מה שמיקי דיברה, שיש את מעגל הלמידה, אז אנחנו לא אומרים להם, מה אתם יודעים על הירח, מה אתם יודעים על השמש, אלא בדרך הציור שלהם, ולתת להם לצייר את זה, מגלים המון על מה שהילדים חושבים. גם עכשיו אתם נחשפתם לזה, מה אני באמת חושבת, מה זה ירח, מה יש שם יום ולילה, אין שם. דרך הציור אתם יכולים לגלות הרבה על מה ילדים חושבים, ומתוך זה לצאת איתם להמשך המסע. ואני עוברת את הדבר השני, שהכל מופיע פה בעצם ביחד. הדבר השני שמופיע הרבה בספר של ג' זה על החשיבה הטיעונית. לטעון טענה. חשיבה טיעונית זה חלק מחשיבה ביקורתית. ללמד ילדים להיות ביקורתיים. זה מאוד חשוב, במיוחד היום שהם נחשפים להמון מידע ולהמון ידע. רגע, תעצרו, תחשבו קצת, תהיו ביקורתיים. שתהיה לכם עמדה משלכם. זה נכון לא רק למדעים, זה נכון בכלל, בחיים בכלל, כישורי חיים, ללמד ילד שידע להיות ביקורתי, לטעון טענה. הפיתוח חשיבה טיעונית מאפשרת לו לנסח עמדה, לבסס את העמדה שלו, להפריך עמדה, שזה מאוד חשוב במדעים, ללמד ילד שמותר להפריך, שלא הכל סופי לעת עתה, כן? לא כל דבר זה קדוש. היכולת לנסח עמדה נגדית, והיכולת לתקוף גם, אם צריך, לא לתקוף פיזית, כן? את העמדה הנגדית.